ערב טוב לכם צופי וצופות כנסת, אתם במהדורת ערב מורחבת בת שעה, שימו לב, השעה 7, לא 7:30, אנחנו בשידור חי, כאן נעביר לכם את כל הנושאים המעניינים שקרו במהלך היום, בתוך המשכן ומחוצה לו, מיד, רעיון עם חברת הכנסת טלי פלוסקוב, יושבת ראש ועדת האתיקה בעתיד אותו של הכנסת, קצת על הנעשה בוועדות, בהן היא חברה. בהמשך נשוחח עם עורך הדין שתובע ביחד עם קבוצה של 450 איש את בני גנץ על הפרת הבטחת בחירות. מעניין. נברר. גם ענייני קורונה כמובן, נבחן מה קורה עם הרכבת, האם העלייה במספר הנדבקים בהכרח שמה סוף לחזרה המלאה של תנועת הרכבות בשבוע הבא. אבל לפני הכל נבקשכם להתמקד בקרב ציוצים. תוכנית נקראת ציוצי ערב, שהתנהל בשעה האחרונה בין מנכ״ל משרד הבריאות היוצא משה בר סימנטוב ושר הביטחון לשעבר חבר הכנסת נפתלי בנט. הכל סביב מספר הבדיקות, וכך כותב בנט. איך ממשלת ישראל הצליחה להחריב פרויקט של מכון ויצמן לביצוע 60,000 בדיקות קורונה ביום? איך מתקנים? הכל כאן, והוא מוסיף שרשור ארוך, מוסיף גם תמונה שלו מביקור במכון ויצמן, אומר נפתלי בנט בשרשור, אני אקצר לכם, על כך שבעצם היה כאן אפשרות לבצע 60,000 בדיקות, והדבר לא קרה בפועל. בר סימנטוב משיב. יש סיפורים שגם אם חוזרים עליהם 60,000 פעם, לא הופכים למציאות. מישהו מעלה על דעתו שהיינו מוותרים על אופציה כזאת, אם היא הייתה אמינה? לצערנו, רמת התוקף של הרעיון היצירתי הזה לא עברה את הסף שניתן לסמוך עליו. עשינו ואנחנו עושים כל מאמץ להגדיל את מספר הבדיקות. כך המנכ״ל היוצא, משה בר סימנטוב, עד כאן. חבר הכנסת נפתלי בנט, לא נותר חייב, הוא מגיב, שוב. הוא אומר, אין לי כוונה להתווכח עם פקיד מדינה, אגב, פקיד מסור, הכתובת הוא ראש הממשלה, לא פקיד, אך איני מתרשם ממילים נחרצות וכאילו מקצועיות אלו, באותה נחרצות משרד הבריאות תקף את הרעיון המסכות עד שהתהפך ב-180 מעלות. כנ"ל המלוניות, המשרד התעקש על בידוד ביתי, אני התעקשתי על מלוניות, כך חבר הכנסת נפתלי בנט לשעבר, שר הביטחון. מה אנחנו יכולים ללמוד מכל העניין הזה? טוב, עכשיו הכל בסדר, אתם יודעים, פחות או יותר המצב הוא לא כל כך נורא מבחינת הנדבקים, אבל אנחנו רואים שההדבקה היא בעלייה, אמנם עלייה מתונה, אבל עלייה. ואנחנו מנסים להבין מה זה אומר, לאן פנינו מועדות, הוויכוח הזה על מספר הבדיקות, איך ולמה. על כך אנחנו רוצים לשוחח עם חברת הכנסת טלי פלוסקוב, חברה בוועדת הקורונה של הכנסת ולא רק. שלום לך, תודה שמצטרפת אלינו. שלום, ערב טוב. טוב, אז היום שמענו את המשנה למנכ״ל משרד הבריאות, הפרופסור איתמר גרוטו, מדבר בוועדה בוועדת הקורונה, אז לפני שנשמע את פרופסור גרוטו, הם מדברים על מספר הבדיקות, בוא נשמע דברים שאומר שר הבריאות, יולי אדלשטיין, שמבטיח שהקריטריונים לקבלת בדיקה השתנו, בוא נראה. ביצענו בדיקות באופן נקודתי בירושלים סביב בתי הספר. מעכשיו נרחיב את הבדיקות גם ללא תסמינים לכל הארץ, ולא רק לבתי הספר. זו בעיניי בשורה חשובה. אנשים ללא תסמינים שהיו במגע קרוב עם חולה מאומת בבתי הספר, באותה כיתה, בהסעה משותפת, במקרים מסוימים, אף בכלל באותו בית ספר. אנשים ללא תסמינים שהיו במגע קרוב עם חולה מאומת ובמסגרת דיור מוסדי, דיור מוגן, מחלקות סיעודיות, מסגרות רווחה המהוות בית לחיים וכיוצא באלה. כן, אז חברת הכנסת פלוסקוב, כך שר הבריאות אדלשטיין, לפני שנתחיל את השיחה שלנו, אני רוצה שנשמע ביחד גם את פרופסור גרוטו, היום בכנסת כך. המטרה שלנו היא שוב פעם, זאת אומרת, לא לבצע בדיקות כדי, בגלל שיש לנו יכולת לבצע בדיקות, זה לכל, נכון לכל מצב רפואי כמובן, כרגע אנחנו מדברים על התוויות שבעצם לאורך כל האירוע הם התרחבו מכך בהתחלת האירוע, אז באמת אנחנו רק מי שיש לו, יש לו סימפטומים ושהוא היה בחול, או שיש לו סימפטומים והוא היה במגע עם חולה מאומת, זה היה בהתחלת האירוע. לאט לאט נוספו כמובן, או יותר מהר, נוספו התוויות נוספות. כשמגיעים לכל זה וכל זה, עדיין אנחנו לא מעלים את המכסה, לשמחתנו, כי בסוף עדיין אין, זאת אומרת, אין הרבה חולים. אם יהיו הרבה חולים, כמובן שצריך לעלות את מספר הבדיקות. זאת אומרת, יכול שיהיו יותר חולים, נצטרך יותר בדיקות. כן, אז אנחנו אומרים שוב שלום לחברת הכנסת פלוסקוב. אז מה הצלחת להבין? כי אני קצת התבלבלתי. שמעתי את שר הבריאות מדבר על להגדיל את מספר הבדיקות, גם לאנשים שאין להם סימפטומים,
ואילו פרופסור גרוטו מדבר על כך שאנחנו לא יכולים להגדיל את הבדיקות, ואנחנו לא עושים את זה בשלב הזה. אחד, אני מאוד שמחה שהתחילה לעבוד ועדת קורונה, מקום שאנחנו באמת נוכל לקבל תשובות לשאלות שעולות גם לך וגם לנו לחברי הכנסת, ואנחנו כמה פעמים חזרנו על שאלה, על כמה בדיקות נעשו אתמול, איך אנחנו יכולים להבין מה המצב, שגם שם אגב, בהתחלה אמרו על 5,000, אחר כך כשהעלו את הניירות אז הגינו ל-7,000. נכון. אז גם שם לא היו תשובות מדויקות. אבל מה שמדאיג את כולנו היום זה כמובן מספר המבודדים, אנחנו מדברים על היום כבר על 10,000 ילדים שנמצאים בבידוד, זה כמובן נורא מדאיג. מצד אחר, אני חושבת שהשר החדש שנכנס לתפקיד, אני כמובן מדברת על יולי אדלשטיין, כן. הוא נכנס עכשיו לעניינים, וכולנו מבינים, השרים הם אלה שמכתיבים את המדיניות. אם השר אומר שהבדיקות אנחנו כן נעשה, גם בשיטה קצת שונה ממה שחושבים אנשי מקצוע, אנשי מקצוע יצטרכו לפעול לפי הקווים של השר. אמנם, אני חייבת להגיד לך שהשר גם אמר שאני מתחיל להרגיש שאני לומד מקצוע רפואה, דווקא בהצלחה בעיניי די רבה. אז יש עוד הרבה באמת סימני שאלה, ואני מאמינה, שוב, אני חוזרת שהוועדה רק התחילה לעבוד, וכבר היום קיבלנו לא מעט תשובות, ואנחנו נתעקש לקבל תשובות לכל הדברים האלה, וגם... כן, למיטב הבנתך, סליחה שאני קוטע אותך, כן, כן. בעצם צריך להגדיל כאן את מספר הבדיקות, גם לעשות בדיקות למה שמכונה אנשים לא סימפטומטיים, שלא מגלים שום סימפטום של המחלה, כמו שאומר שר. כדי למנוע. כן, כדי למנוע, כי הרי היה ויכוח כזה בגל הראשון, שכנראה אנחנו עדיין בשלהב או בתחילתו של גל שני, על כך שבמשרד הבריאות לא התעקשו על לעשות בדיקות נרחבות. היה ויכוח כזה. השיא הגיע אולי ל-10,000 בדיקות, למרות שהיה אפשר להגיע ל-15,000 וגם ל-20,000. האם יהיה, אנחנו נראה כאן שינוי, כלומר, מה שנקרא בדיקות סקר, גם במקומות שהם מועדים להדבקה, אבל לאו דווקא יש שם הדבקה כרגע. גם על זה דיברנו. דיברנו גם על בדיקות סכר, ואנחנו חושבים שחשוב מאוד לא לחכות להתפרצות, אלא אולי למצוא את הדרך למנוע אותה. וגם דיברנו על זה שצריך לתת, לפי דעתי, גישה קצת שונה לבתי הספר, שזה עם ילדים, ואנחנו יודעים שילדים בעצם עוברים את המחלה בצורה יותר קלה, ולגבי המקומות של אנשים מבוגרים, ששם קיבלנו מכה רצינית מאוד בגל הראשון, נקרא לזה כך. ועל זה דיברנו, ובעצם נתנו דגש שבמקומות שיש התפרצות או חשש, מיד לעשות בדיקה לכולם, ולא להמתין ולא לחכות עד שזה מגיע למספרים שכולנו מפוחדים. אגב, דיברנו הרבה על זה שאנשים פשוט נורא מפחדים. אני לא יודעת, זה יכול להיות טוב אגב. אולי אנשים יהיו קצת יותר זהירים, כן. אנחנו צריכים להבין שההצלחה פה זה לא רק במה שאומר היום שר הבריאות, או לא במה שאומר היום סמנכ"ל של משרד הבריאות. אנחנו היום המון תלוי בנו, באנשים, בהתנהגות שלנו, בשמירה על הכללים, בזה שאנחנו באמת ממלאים את כל ההערות שמעבירים לנו מלמעלה. השאלה היא, כי אני שמעתי את פרופ' גרוטו נוקב, במספר 100 נדבקים ביום, אם אינני טועה, אנחנו קרובים לזה, הוא דיבר על 100 נדבקים לא באזור אחד, כלומר שאנחנו מתחילים לראות כאן תנועה, ולכאן אני רוצה לעבור לענייני בתי הספר, אנחנו רואים בית ספר אחרי בית ספר, נסגרים גם בבאר שבע, גם בירושלים, שכונות שלמות, צריך אולי לעשות כאן רישאפל, ולנסות אולי לסגור שוב חלקים נרחבים יותר במערכת החינוך, או ללכת ככה צעד צעד איפה שיש הדבקה ואז לסגור. לדעתך. אני לא נמצאת במשרד הבריאות כדי לתת לך החלטות ולא מקצועיות וגם לא פוליטיות. אבל שוב אני אומרת, זה לא משהו שאנחנו יודעים איך להתנהג. אנחנו לומדים עם הדברים ביחד. בהחלט כולנו רצינו שנחזור לשגרה ולא יהיה גל נוסף, אבל העובדה שאנחנו רואים עכשיו שהמצב הוא פחות טוב ממה שהיינו רוצים לראות את זה, נשתדל גם לשקול לעשות דברים, כמו שלא רצינו שהילדים שלנו ישימו מסכות, כי חשבנו שיהיה להם קשה וחום וכן הלאה, יכול להיות שנצטרך גם לחזור לזה. כן. או שבוודאי ובוודאי לא לחזור לקפסולות, כי זה היה שגאון אחד גדול, אבל שוב, כנראה, כשהחליטו לפתוח את המשק בצורה כל כך בעיניי דרסטית, לקחו בחשבון שיכול להיות שיהיו 100 חולים ביום, שלא רואים בזה משהו עדיין, כן? לא רואים בזה משהו חריג, שעם זה אנחנו נסתדר. במיוחד כשעד עכשיו אנחנו שמענו באמת על מקרים קלים, כן. ובעזרת השם
שלא יהיה משהו אחר. אמרת לי לפני שנכנסנו לאולפן שאת רוצה לדבר גם על העניין הכלכלי בנושא הקורונה. גם זה עלה היום בדיון שלך? כן, הדיון השני שהיה היום בוועדת קורונה, אנחנו דיברנו על מצב עסקים. יש כאן בשורה מסוימת, כי את כל הדברים הרעים אנחנו מכירים, את הקצבאות המעטות, את אופן החלוקה שלהם, את מזהה כאן איזושהי הבנה, קבלה, מבחינת משרד האוצר, לכיוונם של בעלי העסקים? אני אגיד לך מה אני אמרתי. אני אמרתי, אני לא מבינה. כל פעם אני מרימה פה יד, כדי להגדיל תקציבים, ואנחנו מדברים על מיליארדים. מיליארדים כדי לעזור לבעלי עסקים. ואני ממשיכה לשמוע את אותו הדבר מבעלי עסקים, שהם עדיין במצוקה, ושעדיין לא קיבלו שקל, ועדיין לא, ועדיין לא. ולכן השאלות, בעצם פה היה סוג של ויכוח. אז מה קורה? מה אתם עושים? ולמה אנחנו לא רואים אנשים מרוצים? ולמה לא מרגישים את התמיכה של המדינה? כי אני מרגישה כחברת הכנסת שכן תומכת בעברת התקציבים לטובת העסקים, שנעשים צעדים. ושם אנחנו גילינו משהו מאוד מעניין. כשאנחנו דיברנו על ההלוואות, ומישהו אמר שהמדינה נותנת ערבות רק בגובה של 15% מגובה ההלוואה, ושם היה ויכוח כי בעלי מקצוע מדברים בשפה אחת, ומה לעשות, לא הרבה כלכלנים יושבים בוועדה. אז אנחנו, רגע, אבל אנחנו יודעים שדיברו על ערבות של המדינה בגובה 85% מגובה ההלוואה. אז איפה זה מתחבר? אז מתברר שנכון, המדינה לכל אחד בנפרד נותן ערבות עד 85%, 80, לא עד, כן, 85% מגובה הלוואה. אז השאלה, על איזה 15% אתם מדברים? אז הם מדברים על זה שיש קרן ההלוואות, ורק אומרים שגודל ההלוואות או סכום הלוואות שמדינה נותנת לעסקים, אנחנו יכולים להיות ערבים רק בסך הכל על לא יותר של 15% כן. מקרן להלוואות. אז רגע, אז יש עוד אנשים שלא קיבלו. זה בעצם הנקודה. נכון, ואז אנחנו אומרים, למה אתם לא מגדילים את הקרן? כן. כדי שתוכלו לתת יותר, כי יש אנשים שממתינים. ומה אומרים במשרד האוצר? אמרו לנו שכן מעלים את הסוגיה הזאת לוועדת הכספים, וכן מתכננים להגדיל את הקרן להלוואות, ואני מקווה מאוד שזה יפתור את הסוגיה. אגב, דבר אחד שכן שימח אותי, שכבר נמצאים בחשבונות של בעלי העסקים יותר מ-11 מיליארד שקל. זאת אומרת, כן, המדינה התחילה להזרים כספים, וזה קצת מרגיע. אני מקווה מאוד שגם בעלי העסקים מרגישים את מה שאני היום הרגשתי. אוקיי, טוב. אני ארצה ברשותך לדבר איתך על נושא נוסף. את אמורה להתמנות ליושבת ראש ועדת האתיקה. היושב ראש הקודם היה מרגי, אם אינני טועה, בכנסת הקודמת. לא, וקנין. וקנין, סליחה. כאשר היא הייתה פעילה, והיא הייתה מאוד מאוד פעילה, היה כאן את אורן חזן, והרבה מאוד ויכוחים, לא רק בליכוד, אלא במקומות אחרים. איך הם מתכוננים להיות יושבת ראש ועדת האתיקה? זה קצת להיות גננת בגן ילדים, לא? מה לעשות, לפעמים צריך להיות גננת בגן ילדים. תראה, אני חייבת להגיד לך, זה כבוד מאוד גדול בשבילי לקבל הצעה כזאת מיור הכנסת. אני מקווה מאוד שהוועדה הזאת תהיה מאוד עניינית, ממלכתית, רצינית. אני חושבת שוועדה הזאת יכולה לקחת על עצמה הרבה יותר ממה שהיא עשתה בעבר. אני לא חושבת שכל, אני אנסה קצת לנמק את מה, לאן אני רוצה להביא אותך. אני חושבת שלכל חבר כנסת יכולה להיות סוגיה של מיד רצים לבית משפט, לפלילי וכן הלאה. אני חושבת שצריכה להיות תחנת ביניים. ותחנת הביניים הזאת יכולה להיות ועדת אתיקה, כי יש הרבה דברים שנורא קשה להעביר את הגבול הזה, שמפריד בין אתיקה לבין העבירה על החוק. לא בכל מקום רשום איפה באמת זה התנהגות לא אתית, או שבאמת העבירה על החוק. אז גם זה אני מתכוונת להיכנס לזה לעומק, וכמובן אני אשתדל מאוד לשמור על סוג של כבוד הדדי בין חברי הכנסת, בעיניי לא מקובל, יש אמירות, כבר היום אני שמעתי, לא היום בדיוק, כבר בימים האלה, אני כבר שמעתי אמירות קשות מחבר כנסת לחבר כנסת, כמו את אנטישמית, או שאת גזענית, או פשיסטית, מילים בעיניי שהכנסת, בית המחוקקים הישראלי, לא יכול להרשות לעצמו. ובזה אני חייבת להגיד לך, אני אהיה קשה. עבודה, בדיוק, זה מה שרציתי להגיד, אמרת את זה בעצמך. בהחלט עבודה קשה. חברת הכנסת טלי פלוסקוב מהליכוד, תודה רבה לך שהיית איתנו וסיפרת לנו על היום שהיה לך כאן בכנסת. תודה. תודה רבה. טוב, אז אנחנו עוברים עכשיו ענייני הקורונה, התחלנו בזה, אנחנו ממשיכים. המדינה שווה לאט לאט לשגרה, אבל בכל הקשור לתחבורה הציבורית, אנחנו, איך נאמר, עדיין לא שם. תנועת הרכבות הייתה אמורה לחזור לשגרה ב-1 ביוני, וזה נדחה ל-8 ביוני,
ונראה שגם הפעם זה לא יקרה, בעיקר בגלל העלייה בתחלואה. איתנו נמצא יוסי סעידוב מהתנועה 15 דקות, שהשתתף היום בדיון בוועדת הכלכלה. שלום לך, יוסי. שלום וערב טוב. טוב, אז השמונה ביוני הולך לקרות או שכנראה שלא? לפי מה שקרה בוועדת הכלכלה לא כל כך ברור. נציגת משרד הבריאות העלתה ספקות בנוגע לתאריך הזה בגלל העלייה בתחלואה של הימים האחרונים. נציגי משרד התחבורה הופתעו. השרה מירי רגב, שלא השתתפה בדיון, העלתה פוסט בפייסבוק שלה, בו היא כתבה שהיא תומכת, מעודדת ופועלת לקידום הפעלת הרכבת בשמיני ביוני. צריך גם לומר שזאת לא דחייה ראשונה. הפעם הראשונה שקבעו את החזרה של הרכבת, אמנם במגבלות מסוימות, בדיוק, היה כבר אחרי אמצע מאי, עברנו לראשון ליוני, עכשיו אנחנו נמצאים בשמיני ליוני, וגם זה נמצא בסימן שאלה. תראה, יוסי, לפני שנמשיך, אני רוצה שנשמע דברים שאומר יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת יעקב מרגי, בנושא הזה, ונמשיך לדבר. הנה. בשמיני ליוני, ככל שלא תתקבל החלטה אחרת, כמו שהתקבלה ב-17 למאי. ב-17 למאי הייתה החלטה לפתוח, משרד הבריאות עצר אותנו. אני כבר אומר לך, תגיש לנו לוועדה את המתווה שהגעת למשרד הבריאות. בשמיני ליוני נפתחת ללא מגבלות. אם אתה מצפה שבשמיני לחודש תפתח רכבת, as is, איך שהיא, בשגרה. כפי שסוכם. רגע. כפי שסוכם, בינתיים יש התפתחויות. אנשים נכנסים לחרדות וחששות. הנה אני אומר לכם, אתה לא תכין מתווה. שאתה תסביר איך שלום הציבור יישמר ברכבת, נכון. ואיך אתם תקודם להתמודד עם המצב הזה, לא תיפתח. אבל יש לי חשש סביר וכבד שלא תיפתח הרכבת בשביל אני... כן, חשש סביר וכבד שלא תיפתח הרכבת, יוסי. בעצם, איפה אנחנו נמצאים? הרי אם היינו כבר קרובים לפתיחה ב-1 ביוני וזה נדחה ל-8 ביוני, מה החשש עכשיו? כלומר, הרכבת עצמה לא מוכנה בעצם לקבל על עצמה את המגבלות, או שאי אפשר להפעיל אותה באופן מלא תחת המגבלות? החשש הגדול הוא, וכפי שהציג את זה היום בוועדה, אמיר אסרח, ראש הרשות לתחבורה ציבורית, משרד התחבורה, הוא שקשה מאוד, עד כמעט בלתי אפשרי, להכיל מגבלות על הרכבת. קשה לצמצם את מספר הנוסעים ברציף, מה שברגע שאנחנו מונעים מהאנשים כניסה לרציף, אנחנו יוצרים תור בחוץ. אנחנו לא כל כך יודעים את מי לעצור בחוץ, כי ברציף עוצרות כמה וכמה רכבות, קשה להם לצמצם או לפקח על מספר הנוסעים בכל קרון. זה כמעט בלתי אפשרי ליצור בידוד חברתי בתוך הקרונות. זה מה שאמיר אסרף הציג. מהצד השני, במשרד הבריאות באמת העלו חששות מתחלואה. צריך לומר שיש לזה פתרון. אם הרכבת לא מסוגלת לתת ביטחון לנוסעים, משרד התחבורה ביחד עם משרד האוצר צריכים לתת פתרון אלטרנטיבי. לדוגמה? והוא קווים חלופיים. קווים שנוסעים במקביל לרכבת, קווי אוטובוס. אבל אתה יודע מה אומר, אתה בטח יודע מה אמר שר התחבורה הקודם, בצלאל סמוטריץ', אמר, אין לנו, אנחנו צריכים להגדיל את ה-CP3 ל-30,000 אוטובוסים, יש לנו 10,000 אוטובוסים, אין לנו מאיפה להביא עוד 20,000. זה נכון או שאפשר, מה שנקרא, לחרוך אוטובוסים פרטיים ובעצם להפוך אותם לאוטובוסים ציבוריים? יו"ר הוועדה, מרגי, אמר היום, והציע, ואנחנו מאוד תומכים בהצעה הזאת, לגייס את ענף התיירות, התחבורה הציבורית, נהגים ואוטובוסים, יושבים ללא מס, וכנראה שלא תהיה להם תעסוקה בשבועות הקרובים. בואו נכניס אותם פנימה, לתוך התחבורה הציבורית. אנחנו בכל מקרה משלמים להם את ה-70% חל"ת. בואו נשלם להם 100% שכר על העבודה שהם יעשו. את המחסור בתשתיות של האוטובוסים אפשר לפצות באמצעות חניונים של רכבים פרטיים שנמצאים היום במרכז הארץ, קרוב לתחנות הרכבת, קרוב למרכזי הערים. הדבר הזה הוא ניתן לפתרון. עכשיו יוסי, תנסה להסביר לנו פחות או יותר למי שלא בקי מספיק או לא משתמש מספיק בתחבורה הציבורית או ברכבת, אבל צריך לעשות את זה בקרוב. מה המצב כיום? כלומר, יש קווים שלא עובדים באופן רציף, יש קווים שעובדים בצורה חלקית, מה פחות או יותר המצב כרגע? על פי משרד התחבורה היום כל הקווים חזרו לפעילות מלאה. אוקיי. זה הדבר הראשון שצריך לומר. הדבר השני הוא שמגבלת הנושאים היא מאוד מצומצמת. זאת אומרת,
כ-45-46 נוסעים בקווים עירוניים ובין עירוניים. בשעות העומס אין בכלל מגבלה. נציגת משרד הבריאות היום בדיון בכלל העלתה נתונים ומחקרים שמציגים על אחוזי שיעורי הידבקות מאוד מאוד נמוכים בתחבורה הציבורית, עד כמעט אפסיים. שזה מפתיע, התחבורה... כי בעצם יש נגיעה של הרבה אנשים במה שנקרא במשטחים שגם הם מעבירים הדבקה. כי, תשמע, אני נוסע בתחבורה הציבורית כל יום, ואני נוסע גם עם הילדות שלי לגן. אין, אני לא נוגע בהרבה דברים. הדבר היחיד שאני נוגע בו, וגם זה בזהירות, זה ללחוץ על העצור של האוטובוס. העלייה היא מאחורה, אין שום מגע עם הנהג. את כרטיס הרב-קו אני מעביר בקורי הכרטיסים מאחורה, אין לי מגע עם נושאים אחרים. אפשר מאוד להבין למה התחבורה הציבורית היא בטוחה, היא לא כזאת נוראה, כיתות סגורות, בתי ספר שבהם שוהים תלמידים 8 שעות ביום, אפשר להבין למה התחבורה שם היא גבוהה יותר. תחבורה ציבורית היא היום בטוחה יותר. זה נכון שחולי קורונה נחשפים לתחבורה הציבורית, אבל שיעורי הידבקות, גם בגל הראשון, כאשר משרד הבריאות פרסם את הנתונים שלו, תחבורה הציבורית כמעט ולא הייתה קיימת. טוב, ואנחנו רוצים אולי לנסות לראות את הנקודה החיובית, יוסי. יש דיבור כזה של מאז יצא מתוק, בכל מה שקשור לתשתיות הרכבת, שבתקופה שבעצם הרכבת הייתה מושבתת לחלוטין, שזו הייתה תקופה ארוכה, אבל כשהיא עבדה באופן חלקי, התקדמו גם כל מה שקשור לתשתיות הרכבת, אם זו הרכבת בין ירושלים ותל אביב, אבל לא רק. האם נכונה האגדה האורבנית הזאת? האם זו אגדה באמת? זאת לא אגדה. שר התחבורה לשעבר בצלאל סמוטריץ' עשה נסיעת השקה מירושלים ועד לתחנת... לא, זה בסדר. השאלה אם באמת התקדמו כל עבודות הרכבת מלבד זו. הם מתקדמים, לדבריהם הם מתקדמים. על פי לוח הזמנים שהרכבת פרסמה, עדיין צריך לעשות חלופה. לא ברור לי למה על פי האתר של הרכבת זה לא עובד לפי ההצהרות של משרד התחבורה. אבל לצד זאת צריך לומר שלא רק ברכבת הם התקדמו גם בנתיבים המהירים. צריך לומר שמשרד התחבורה התקדם גם עם העלייה מאחורה, אמנם לא בכל האוטובוסים, אבל יש התקדמות משמעותית בגזרה הזאת. יש התקדמות משמעותית גם גם עצם העובדה שהתחבורה הציבורית פעלה בכל תקופת הקורונה, והמינימום שלה היה 25%. זו תעודת הצטיינות למשרד התחבורה, צריך לומר להם גם דברים טובים, הם עשו מאמצים. ואנחנו כנושאי תחבורה ציבורית, אנחנו מאוד מאוד מעריכים את זה. אנחנו כן מצפים מהם שהם יפתחו חדר מצב, שהם יהיו יותר קשובים לנושאים, שהם יותר יבינו את הצרכים שלנו באופן מיידי, וידעו להתאים את השירות לצרכים שלנו. טוב, ונקווה שנוכל לקשור כתרים למשרד התחבורה, כאשר 15 דקות, המיזם שלכם שקיים כבר הרבה שנים, בעצם יצא לפועל ויאפשר לנו להגיע ממקום למקום בנסיעה יומיומית ב-15 דקות, זה עוד אנחנו נצטרך להמתין עד שזה יקרה. יוסי סעידוב, מ-15 דקות, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה וערב טוב. הערב טוב. טוב, עכשיו שימו לב לעניין הזה. תביעה ייצוגית נגד בני גנץ על אשמת הפרת הבטחת בחירות. עורך הדין דניאל חקלאי וורד אמיר מייצגים 450 אנשים שטובים על כך, את גנץ, על כך שהפר התחייבות יסוד לא לשבת עם אדם שהוגש נגדו כתב אישום, ושהתחייב להימנע מלתת הכשר לראש ממשלה כזה. הם טוענים כי בבסיס התביעה שלהם יש בסיס להפרת הסכם ותרמית. אנחנו אומרים שלום וערב טוב לעורך הדין חקלאי, שלום לך. ערב טוב, רק יהיה תיקון קטן, בבקשה. לא מדובר בתביעה ייצוגית, תביעה ייצוגית לא אפשרית בהקשר הזה. אוקיי, אז מדובר בתביעה פרטית רגילה, תביעה אזרחית למעשה? כן, אני אסביר את הדברים בצורה פשוטה. תראה, באופן עקרוני כבר נקבע לא פעם ולא פעמיים, ובצדק גמור, בידי בג"ץ וגם בידי בתי משפט אחרים, שמצא הוא לא חוזה. כלומר, העובדה שאנשים טובים על הפרת מצא לא יכולה ממש לעזור להם, מפני שמצא הוא לא חוזה משפטי. הוא מסמך חשוב, מסמך בעל אופי חוקתי, אבל הוא לא חוזה משפטי. אנחנו לא באים ואומרים, או הלקוחות שלי, אותם 450 פעילים, ראשי מטות ומתנדבים ברשימת כחול לבן לשעבר, לא באים ואומרים, אנחנו טובעים בשל הפרת מצא. הם באים ואומרים משהו אחר. הם באים ואומרים למעשה שתי נקודות עקרוניות. הנקודה הראשונה היא, אנחנו, ראשי מטות, אזוריים ומקומיים, מתנדבים ופעילים, הענקנו שנה מהחיים שלנו, לאורך 3 מערכות בחירות, למען בני גנץ, למען רשימת כחול לבן לשעבר,
אך ורק לאור התחייבות יסוד, הצעת יסוד של בני גנץ, שהבהיר לנו שהוא יציב אלטרנטיבה לנאשם במשפט פלילי, שהוא יציב אלטרנטיבה לשלטון שמסית כנגד מערכת אכיפת החוק, שהוא יבצר את המשטר הדמוקרטי ולעולם לא יישב בממשלה תחת נאשם במשפט פלילי. המשמעות כאן היא בעצם שהיה ביניהם, לטענתנו, לטענת התובעים, חוזה משפטי בעל פה, בין פעילים לבין ראש רשימה, הם פעלו על סמך החוזה הזה, ובדיעבד גילו שבעצם נוצלו. עורך הדין חקלאי, אני רוצה להבין, האם אתם מתמקדים באיזשהו תקדים? האם היה תקדים כזה? כי אתה יודע, הבטחת לומר שבעצם תובעים חבר כנסת על הבטחת בחירות, זה הרבה מאוד חברי כנסת ופוליטיקאים יצטרכו לעמוד בתביעה כזו. כן. אז אני אסביר שוב. תראה, קודם כל חד משמעית, אם אנחנו מבקשים לתבוע חברי כנסת או נבחרי ציבור על סמך הפרת הבטחות בחירות, הרי שאפשר לתבוע אותם ללא סוף. ברור לגמרי שבמדינה דמוקרטית, בדמוקרטיה פרלמנטרית, צריך לאפשר מתחם רחב של שיקול דעת פוליטי לנבחרי הציבור. ברור לגמרי שמהרגע שהם הפכו להיות נבחרי הציבור, מותר להם לא פעם לשנות את דעתם. צריך לאפשר להם כמובן מתחם רחב מאוד של שיקול דעת. יש לנו נסיבות מדיניים, פוליטיים, רפואיים, כלכליים, למשל הקורונה. כל הדברים האלה ברורים לחלוטין. אנחנו באים ואומרים שני דברים. אחד, כשמדובר בפעילים של מפלגה שעבדו למען מועמד אך ורק על סמך התחייבות יסוד אחת ביחידה, לא מדובר באיזושהי הבטחת בחירות, לא מדובר בהבטחה אחת מני רבות, לא מדובר בעוד הבטחה, אפילו משמעותית מאוד. כן. מדובר בהתחייבות יסוד אחת ביחידה, שלאורה הסכימו אותם אנשים לעבוד למענו, והוא הפר אותה. זו טענה אחת. והטענה כן. השנייה, אתה שאלת על תקדים. כן, בדיוק. תראה, הייתה בזמנו פרשת ההתנתקות מרצועת עזה, ודווקא שופט ימני מאוד בדעותיו, רחוק מאוד מדעותיי הפוליטיות והמדיניות, השופט אדמונד לוי, זיכרונו לברכה, באותו בג"ץ מפורסם קבע שנכון, צריך להיזהר מאוד מהתערבות שיפוטית, מפלישה שיפוטית למתחם שיקול הדעת של נבחרי הציבור, צריך להיזהר מאוד מניסיון לאכוף עליהם באופן משפטי את המצע, כי באמת הנסיבות משתנות, אבל במקרים של התחייבויות יסוד כל כך עקרוניות, כל כך בסיסיות, שנבחר הציבור קיבל את הקול שלו, עצמך התחייבות א', ואז עשה ב', כלומר עשה 180 מעלות מא', במקרים קיצוניים כאלה ניתן לאכוף את ההתחייבות. אני מדגיש, אף אחד מהתובעים לא מבקש לאכוף את ההתחייבות. אף אחד לא מבקש להורות לבני גנץ לצאת מהממשלה. הם מבקשים לקבל פיצוי. כן, לא, זה ברור. העברת את זה. אתה יודע, אחת הטענות אולי לגביכם, שמתחילה ככה לעלות ברשת, שמדובר ב-450 אנשי יש עתיד. בהגדרה, אנשים שהיו חלק פעם מכחול לבן, הם אינם חלק מכחול לבן, ואולי מדובר במה שתרצה, אולי בתביעת הטרלה כזאת, שהסיכוייה להתקבל לא גבוהים, אבל היא ללא ספק שמה את בני גנץ במקום שמזכיר לציבור מה הבטיח ומה קיים, או לא קיים במקרה הזה. תראה, אני חייב לומר לך בצורה מאוד כנה. ראשית, אני לא איש יש עתיד, ואני לא איש כחול לבן, לא הצבעתי למפלגה הזו, אינני חבר במפלגה הזו. אני לעולם, גם בתחום המשפט הפלילי ועבירות הצווארון הלבן, ואני מייצג הרבה מאוד בתחום המשפט הפלילי, גם בתחום המשפט האזרחי וגם בתחום המשפט החוקתי, לעולם לא אגיש בקשות של הטרלה או תביעות של הטרלה. אין לי שום רצון לפגוע בבני גנץ, אני מכבד אותו, אני עדיין מעדיף אותו על פני ראש הממשלה נתניהו מהרבה מאוד בחינות, אבל אני באמת חושב שכאשר מגיעים מאות אנשים פגועים, חלקם אכן הגיעו מיש עתיד, חלקם הגיעו מתלם, חלקם הגיעו מחוסן לישראל. כאשר מגיעים מאות אנשים, פועלים למען פלוני על סמך התחייבות יסוד, ואז הוא מפר אותה ב-180 מעלות, שוב, הם לא צריכים פיצוי גדול, הם לא צריכים על כמה להתאשר, פיצוי עומד הם צריכים לקבל הבהרה שיפוטית שנבחרי הציבור צריכים להבין שיש תג מחיר לכך שהם מפרים את התחייבות יסוד. על כמה עומד הפיצוי, עורך הדין חקלאי, שאתם דורשים? אז אני אומר כך, כל תובע, גם מקרב ראשי המטות, הפעילים והמתנדבים, וגם מקרב המצביעים, כל תובע מבקש 100 שקלים, שים לב, 100 שקלים, תחום פיצוי סמלי, בשורה האחרונה, התביעה היא למעשה על פחות מ-45,000 שקלים, ואני אגלה לך סוד, הם לא רוצים אפילו שקל. הרי כל סכום שהם יקבלו, הם יתרמו אותו לאיזושהי עמותה לחיזוק הדמוקרטיה. הם רוצים להבהיר כאן נקודה מאוד מהותית, אגב, שנכונה
לנבחרי ציבור מימין ומשמאל, מהיהודים ומהערבים, כן. מהאשכנזים ומהמזרחים, מהחילונים והדתיים. מותר לתמרן, מותר לשנות, בהחלט. מותר להחליף דעות, אסור להפר התחייבויות יסוד, שעל בסיסן קיבלת את הכל, ובעיקר את העבודה של הפעילים. עורך הדין דניאל חקלאי מייצג 450 אנשים שטובים את בני גנץ על כך שהפר את הבטחת הבחירות המרכזית שלו. תודה רבה לך שהיית איתנו הערב. תודה רבה לך, ערב טוב. זהו, סיימנו את החלק הזה של מהדורת הערב שלנו, ציוצי ערב. אנחנו מיד אחרי הכותרות ממשיכים עם שאר החדשות בערב טוב כנסת. אז אל תלכו לשום מקום, מיד. כנסת, אנחנו מתחילים עם החצי שעה הנוספת שלנו של המהדורה, והכותרת שלנו הערב מגיעה מהזירה הפוליטית. החיכוכים בין הליכוד וכחול לבן בממשלת נתניהו גנץ אינם פוסקים מרגע הקמתם. היום היה זה תורם של השרים, דוד אמסלם מהליכוד ויזהר שי מכחול לבן, להתנגח ראש בראש. בעניין הזה אנחנו אומרים שלום לכתב הפרלמנטרי של כאן 11, זאב קם. ערב טוב לך. אהלן, יניר. הרקת אותי בשיחת טלפון מקודם עם התביעה נגד בני גנץ. אתה רוצה להתייחס? תשמע, קודם כל זה אחד הקוריוזים הכי גדולים ש... שמעת, הוא אומר שזו לא הטרלה. א', זו הטרלה לגמרי, ומי כמוך יודע שאם היו תובעים כל פוליטיקאי על הפרת הבטחת בחירות, בתי המשפט היו קורסים מעומס בלתי נסבל. נכון. ולכן אני חייב להגיד, זה יצירתי, זה אפילו מצחיק, אבל זה לא רלוונטי כמובן. טוב, אז בוא נדבר ברשותך על דברים שאני לא יודע אם להגיד מגוחכים, אבל בטח יצירתיים, זה התכתוב את ה... ציוצים, או קרב הציוצים בין השר יזהר שי לשר דוד אמסלם, כשדוד אמסלם אומר, מכנה את השר שי, השר לנימוסי השרים, והוא אומר שברגע שהוא יפתח את מכתבת המכתבים שלו, שידבר איתו, ואחר כך יזהר שי עונה לו, זה מה זה, זה, זה פולקלור, זה באמת, זה אמיתי הוויכוח הזה, או שזה מה שנקרא לשם הבייס ולשם שמיים? תשמע, קודם כל צריך כדאי שאנחנו נתרגל, כי אנחנו, אתה יודע, התחושה היא ש... אנחנו עם קואליציה שכבר הרבה מאוד חודשים רצה ביחד ורבה בלי סוף, כי זה רק שבועיים וחצי בקושי מאז שהושבעה הממשלה החדשה, אבל כמויות הדם הרע שהיו הרי לפני שהוקמה הממשלה הזו, כן. בין שני הצדדים ועוד יהיו בהמשך, הרי זה לא שבאמת פתאום יזהר שי הפך להיות אוהד ואוהב של נתניהו או של דודי אמסלם ושל אחרים בליכוד, וגם זה לא שהאנשים בליכוד פתאום הפכו להיות רעים ושותפים מלאי הערצה, והערכה לאנשי כחול לבן שרק לפני כמה חודשים עוד התעמתו איתם באופן הכי מלוכלך שרק אפשר. ולכן אנחנו רגילים לקואליציות הומוגניות, ימין, אתה יודע, מלא, עם קצת כחלון. זה לא הולך לקרות במקרה הזה, זה הולך להיות די מלוכלך עם הרבה מאוד עימותים, שלמעשה כל צד מצליח להחזיק את השני רק בזכות הסכם הרוטציה שאמור ככה לייצר איזושהי מוטיבציה להמשיך לעבוד ביחד. אבל ממש לא עם העבר הדרך. אתה יודע, חבר כנסת מכחול לבן הזכיר לי היום, שכבר שכחנו איך נראות ממשלות, שגם בממשלת הימין, כמו שאתה אומר, הימין פלוס הימין רך כחלון, היו ויכוחים למשל סביב רשות השידור, פיצוצים גדולים בין ראש הממשלה לבין שר האוצר, וכנראה שזה חלק מהדינמיקה, על אחת כמה וכמה בממשלות רוטציה כאלה. יניר, כן. אתה צודק לחלוטין, אבל זה לא קורה בשנייה הראשונה. זה כלומר, נכון. יש איזושהי מדרג ב... בקדנציה של קואליציה, השנה הראשונה בדרך כלל זה ירח דבש מלא מלא. אחרי זה שנה שנייה יש טיפה קלקולים, שנה שלישית כבר הפערים דרמטיים, ושנה רביעית מתפרקים. זה פחות או יותר המתווה שאנחנו מכירים. פה זה לא עובד לפי שנים, זה לפי ימים, כשכבר ביום השני פחות או יותר העסק הזה התחיל ככה להיות מאוד נפיץ ומאוד טעון, אבל צריך להתרגל לזה. זאת תהיה קואליציה שבה אחד אחראי על חצי קואליציה, נתניהו על החלק של הימין, גנץ על החלק השני של הקואליציה, ושני החלקים האלה לא הולכים לעבוד בשקט ובהרמוניה, אבל לפחות יעבדו ביחד, זה גם יהיה משהו. טוב, אז זה עוד מעט לגבי, אני ארצה לשמוע את הערכה שלך לגבי חייה של הקואליציה הזו, אבל אנחנו דיברנו על אמסלם, דיברנו על יזהר שי, בוא נשמע את אחד מהנאומים של אמסלם, שעודדו את יזהר שי לכתוב מכתב לנתניהו, שיזיז ממקומו את אמסלם. בואו נראה. אתה, לפי מה שקראנו, אתה שיבשת חקירה, אתה. כראש להב. שנייה, אתה. מה שקראנו. אני קראתי את זה באחד העיתונים. כן. דרך אגב, שמעתי בעצם מי אמר. שר לענייני עיתונים.
שנייה, לא. שמענו את אשכנזי מספר את זה בחקירות, דרך אגב. שנייה, לכן אתה יודע את האמת. אתה יודע את האמת. אתה יודע מה עשית. אז אתה לפחות תשתוק. אתה תשתוק. כשאתה מדבר על ראש הממשלה, אתה תשתוק. כשאתה מדבר על שחיתויות, תסתכל על עצמך. דרך אגב, כמו שאומר השר אמסלם, סגלוביץ', אז יכול להיות, כן, אז יכול להיות שאנחנו בעצם עוברים כאן, אתה יודע, כמו ממשחק למשחק, מדיון לדיון בבית המשפט, בכל פעם שנתקרב לדיון לנתניהו, הרוחות התלהטו, ובין לבין יהיה קצת רגוע, אני טועה? תראה, אני חייב להגיד לך שאני, לפחות בתחושה שלי, זה לא רק יהיה קשור לבית המשפט. כמובן שבית המשפט זה טריגר דרמטי במסגרת הנפיצות בין שני הצדדים, אבל זה גם קשור עוד מעט יהיה בסיפור הריבונות. מה אתה חושב, שבכחול לבן סיפור הריבונות יעבור ככה בנעימים ובצורה חלקה? אגב, יש שם דעות שונות, יש שם ח"כים שהרבה יותר לויאליים ובעד העניין הזה, אבל יש ח"כים שרים שמאוד מאוד מתנגדים לעניין הזה, ולכן זה כבר קבל לך בשבועיים, שלושה הקרובים, עוד נושא לנפיץ לא פחות, אולי אפילו יותר, וגם בהמשך הדרך, תראה, יגיע נושא הגיוס, יגיע הנושא של התקציב, יגיעו חוקים שהאופוזיציה תטריל את הקואליציה בדברים שבהחלט יעוררו מחלוקת בתוך הקואליציה עצמה. לדעתי זאת תהיה דינמיקה די קבועה שככה תלווה את הקואליציה פחות או יותר לכל אורכה. השאלה מה יהיה יותר חזק, הדינמיקה הרעה הזו או האינטרס המשותף בכל זאת להישאר ביחד בתקופה שבה יש לך כמעט מיליון אנשים עדיין מובטלים או עם חל"ת, ואף אחד לא רוצה בחירות באירוע כזה. אז להערכתך באמת המציאות תגבר כאן בעניין הזה. השאלת השאלות, שאלה מציקה, אבל היא כנראה תלווה אותנו, הכתבים הפרלמנטריים והפוליטיים, לאורך כל השנה וחצי הקרובות. האם יהיה כאן חילוף בשנה וחצי, עוד שנה וחצי, אפילו קצת פחות מזה? בעצם בכחול לבן בונים על לסתום את האף, או את האוזניים, או את העיניים, תלוי את מי אתה שואל בתקופה הקרובה, בשנה וחצי הקרובות, כדי לקבל בסוף את המושכות. שאלה האם באמת המושכות האלה יינתנו בסוף לבני גנץ? קודם כל, לדעתי, שני הצדדים סותמים את האף אחד כלפי השני. אתה יודע, אין פה אהבה גדולה מצד שני הצדדים. אני חושב שקודם כל יש לך את החצי שנה הראשונה. כלומר, החצי שנה הראשונה, גם לפי ההסכם הקואליציוני, זה המקום שבו עוד אפשר להידרדר לבחירות, בלי שגנץ הופך להיות ראש הממשלה בסיטואציה כזו, באופן אוטומטי. אחרי חצי שנה, אם נתניהו רוצה להפר את ההסכם הקואליציוני ולברוח לגנץ לבחירות, אז ההסכם הקואליציוני וגם החוק שהעבירו בכנסת, באופן אוטומטי, שם את גנץ כראש ממשלה לתקופת החודשים של ממשלת המעבר ותקופת הבחירות, ולכן זה הרבה יותר מסובך. נתניהו צריך בעצם לארגן 70 חברי כנסת כדי גם להפר את ההסכם עם גנץ, למנוע את הרוטציה, וגם לא לשלם במחיר שגנץ יהפוך להיות באופן אוטומטי ראש ממשלה, כפי שהחוק כיום לפחות קובע. זה מסובך, זה לא פשוט, אבל כשמדובר בנתניהו, אני חושב שאין דבר כזה להגיד אין סיכוי או אין דרך. יש דרך, אבל זה בהחלט, לפחות בשנה, שנה וחצי הראשונות, אמור כן לעבוד ולהמשיך להיות ביחד. כן, טוב, תקום מסמרות ללא ספק בהסכם הקואליציוני הזה, וגם בחקיקה שלאחר מכן. טוב, כנראה זה עוד קרב מיני, כמו שאמרת, רבים, רבים לפנינו, זאב קם. אנחנו אבל נהנה, כן. יניר, שיהיה לך ברור. בוודאי, עדיף מאוד מערכת בחירות, זה נגיד ככה במאמר מוסגר. זאב קם, כתב הפרלמנטרי של כאן 11, תודה רבה לך שהיית איתי הערב. תודה, ערב טוב. טוב, אז עכשיו זה הזמן לעבור לעניין הבא שלנו. בעוד פחות מחודש, האחד במאי, אמור רשמית להתחיל תהליך הסיפוח, החלת הריבונות, תלוי את מי אתם שואלים, שאותו כמובן מנסה לקדם ראש הממשלה נתניהו. היום הוא נפגש עם ראשי מועצת ישע כדי לדון בהתנגדות שהם מביעים, לפחות חלקם, לתוכנית. בעניין הזה נמצא איתנו על הקו האלוף במילואים עמוס ידלין, ראש מכון למחקרי ביטחון לאומי, שלום לך. שלום, ערב טוב. ולשעבר ראש אמ"ן. כן, כן, האחד ביולי, לא ספק, זה, מה זה, אנחנו פחות מחודש. תראה, אני רוצה לשאול אותך על הדינמיקה, כמי שמכיר את השטח ומכיר גם את התושבים, מהריקודים אי שם בוושינגטון ושל נציגי המתנחלים, למצב שבו מועצת ישע אומרת לא לתוכנית הסיפוח. מה קרה? מה הם הבינו פתאום להבנתך שהם פתאום מתנגדים לעניין הזה? לדעתי הם הבינו את הדבר הבא. א', תוכנית טראמפ היא תוכנית שלום, היא לא תוכנית חד צדדית, ובתוכנית השלום הזאת, טראמפ מעניק לפלסטינים מדינה, אמנם על 70% מהיהודה ושומרון, אבל עוד 15% עוברים אליהם מהנגב, הבירה היא על יד ירושלים,
והמתנחלים הבינו פתאום שהם בעצם תומכים במהלך של שתי מדינות לשני עמים. אז בעצם... הדבר הבא כן, שהם הבינו, בבקשה. שאותה מפה של 30% שבה כל ההתנחלויות וכל הדרכים אליהם, יכול להיות שהיא לא המפה שנתניהו יביא בסוף, כי כחול לבן מתנגדים למפה הזאת. ובסוף תובע מפה של 10%, אולי של 20%, וזה אפילו יהיה פחות ממה שהם חשבו שהם יקבלו כשהתוכנית הוצגה בוושינגטון. הדבר השלישי שהם הבינו, זה שהאמריקאים אולי לא תומכים בכלל בתוכנית, והם לוחצים לצמצם. כי כחול לבן לא הצליחו, אתה כתב פוליטי, אתה יודע, כחול לבן לא הצליחו לקבל זכות וטו על נושא הסיפוח, אבל הם כן הצליחו להכניס את זה שהאמריקאים צריכים לתת את הסכמתם והקהילה הבינלאומית. ולכן זה בעצם משנה אולי את המפה שחשבו אולי לקבל אותה בתחילה. אני רוצה אותך ברשותך, אלוף במילואים ידלין, אני רוצה לצרף לשיחה שלנו את ראש מועצת המועצה האזורית מטה בנימין ישראל גנץ, שנפגש היום עם ראש הממשלה נתניהו. שלום לך מר גנץ. שלום, ערב טוב. טוב, אז אולי שמעת באמת את זנב דבריו של האלוף במילואים ידלין, אומר בעצם הבנתם את המציאות, הבנתם שמדובר כאן בתוכנית שלום למעשה, והבנתם גם שהמפה שאולי הייתה דובר עליה בהתחלה, זה לא תהיה המפה בהמשך הדרך. מה הבנתם הערב מראש הממשלה נתניהו? שאתם צודקים או שיכולים להיות שינויים? לא, קודם כל אני חושב שאנחנו רואים את בצורה הפוכה, כלומר, לא סוד שאנחנו בהתיישבות חושבים שכשיש פה 500,000 אזרחים שהם תחת חוק ירדני, הגיע הזמן להשוות חקיקה ולהכין ריבונות ביהודה ושומרון. לא סוד שהיינו בוושינגטון עם ראש הממשלה, וגם שם ראינו את אותה מפה שנמצאת היום, אבל שם נאמר שהמפה היא מפה קונספטואלית, וכמו שאמר אלוף בידלין, המפה שדוברה, לא ראינו אותה, לא הייתה כזו, אבל דובר על עקרונות שונים לחלוטין. שעון החול הולך ואוזל, אנחנו כרגע לא מכירים מפה אחרת, מלבד המפה הקונספטואלית, שהמפה הזאת שצורפה לתוכנית ודאי שהיא רעה, ואנחנו לא יכולים להסכים לה, כי היא מנתקת מהכבישים הראשיים, היא בעצם מפה שחונקת את ההתיישבות ולא תורמת להתיישבות. ובעצם מה שאנחנו אמרנו לראש הממשלה, אנחנו יודעים שהוא רוצה את טובת ההתיישבות וחיזוק ההתיישבות, אבל אנחנו עוד לא רואים את זה קורה, ואנחנו שמייצגים את מאות אלפי האזרחים האלה, רוצים להבין האם התוכנית הזאת הולכת לחזק את ההתיישבות או חז ושלום לחנוק את ההתיישבות, וזה תלוי בפרטים. הפרטים יכולים להוביל לכאן או לכאן, ואנחנו מבקשים להבין את התמונה האמיתית. עמוס במילואים, אלוף במילואים ידין, אני רוצה חוזר אליך, אני מנצל את אותך ראש אמן לשעבר, במה שקורה בזירה. ראינו כותרות בחלק מהעיתונים ובעוד מקומות על כך שבעצם יש איזושהי התרקחות במדינות הערביות הסובבות אותנו, אם זה בירדן, ואולי אפילו רחוק יותר, במפרציות. להבנתך ממה שאתה מכיר, יש סיכוי שחלק ממדינות ערב יקבלו תוכנית כזו או אחרת אם היא תוצאה כתוכנית שלום? אז בדיוק השאלה, אם כזאת או אחר. תוכנית טראמפ עם ה-30% סיפוח, שכמו שאתה שומע זה אפילו לא מספק את מועצת ישע, הם לא יקבלו והם לא, הם סרבו לתמוך בתוכנית הזאת. הם בקושי הגיעו לבחריין כשהייתה ועידה כלכלית, נכון. וגם כש... הנשיא טראמפ פרסם את התוכנית בין הבחירות השניות לשלישיות, המנהיגים הערבים לא הביאו תמיכה. חלקם לא הביאו התנגדות, אבל הם לא הביאו תמיכה. אני חושב, ולכן אני רואה שיש שינוי אצל האמריקאים. האמריקאים אומרים לערבים, תראו, 30% לא עובר, אנחנו מבינים את זה, זה לא עובר פוליטית בישראל. המרכז שעכשיו הוא חלק מהממשלה לא תומך בזה, זה לא עובר אצלכם, אנחנו נצמצם את התוכנית למינימום שהוא בקונצנזוס בישראל, נביא לכם את ההישג שיורדים מ-30 ל-10, ואז גם יש סיכוי שהנשיא הבא של ארצות הברית, אם הוא יהיה בעוד 6 חודשים נשיא אחר או בעוד 6 חודשים ו-4 שנים, כן יתמוך באיזשהו מהלך של החלת החוק על 10%, שזה דרך אגב 90% מהמתיישבים, 10% מהשטח. שזה מה, זה בקעת הירדן או מה שאנחנו מכנים גושי ההתיישבות? גושי ההתיישבות, תראה, בבקעת הירדן אין צורך לספח. בקעת הירדן, כמו שכולכם יודעים, היא בשליטה ביטחונית של ישראל, גם היום וגם בעתיד.
ויכול להיות שבבקעת הירדן צריך להגיע לאיזשהו סידור שזה הגבול המזרחי הביטחוני של ישראל. כן. גם יצחק רבין תמך בזה. אבל מצד שני, אתה לא לוקח לאותה מדינה פלסטינית את כל השטחים שהם שטחי ההתפתחות העתידית שלה, הכלכלית וכדומה. בסיכום, כן. אני אומר, צעד חד דדי, העולם לא יקבל אותו. לא האירופאים, לא הרוסים, לא הסינים, ולא האמריקאים הדמוקרטיים. ולכן גם אין לו איזושהי חשיבות גדולה בעיניי. בעיניי יש חשיבות לאותו גבול שנצליח לעשות כאן ריבונות ישראלית, ושאמריקאים ידעו להגן על זה במועצת הביטחון. תראה, צריך כן. לזכור. משפט אחרון ברשותך. מחזיקים בשטחים האלה בזכות שני דברים. בזכות זה שהפלסטינים מסרבים להגיע איתנו לשלום בפרמטרים סבירים, ובזכות טעוני ביטחון. טעוני סיפוח לא יעברו בעולם. לא כן. יעברו. ואז אם תהיה אינטיפאדה, היא לא תהיה אחרי שהצענו להם מה שברק הציע להם, וכולם בשנת 2000 וכולם ידעו שאנחנו הצודקים, אלא היא תהיה בגלל סיפור. בגלל, כן, ואז זה בעצם... אנחנו נואשם באינטיפאדה הזאת, וחבל. הלחץ יהיה גדול. אלוף במילואים עמוס ידלין, ראש המכון למחקרי ביטחון לאומי, ולשעבר ראש אמ"ן, תודה, היה מרתק. תודה רבה לך על הדברים הללו. ואני חוזר אליך, ישראל גנץ, ראש המועצה האזורית מטה בנימין. אני מנסה להבין מכם, איך בפועל אתם הולכים להביא בעצם? כי אנחנו רואים אולי לראשונה במפה הזאת עד כמה היישובים הישראלים, היהודיים, הם תמועים בתוך השטח, ולנסות ולתפוס את כולם, מייצר כאן איזושהי גבינה שוויצרית מאותה אוטונומיה או מדינה פלסטינית. אז מה הדרישה שלכם בפועל כרגע? טוב. קודם כל, אני חלוק לחלוטין על דבריו של אלוף ידלין. אנחנו ביהודה ושומרון לא מכוח ההתנהלות של הערבים, כן. אלא מכוח זה שאנחנו חוזרים לארץ, וכל הדברים שהוא אמר על אחוזים הם פשוט לא מעודכנים. הוא טען שמועצת יש"ע לא מסתפקת באחוזים ורוצה יותר, זה רחוק מלהכיר את המציאות. הנושא הוא לא כמה אחוזים, אלא הנושא הוא איפה האחוזים, הנושא הוא על מה הנושא. ואני גם אגיד לך סוד, אין שום... כל מה שאתה מדבר על גבינה שוויצרית והתיישבות, יש מפות, אנחנו גם הצענו אותן ששומרות על ההתיישבות. השאלה היא אחרת לגמרי. השאלה היא בעצם, במפות האלה, מה מייצרים, איזה רצפים, האם הרצפים האלה שמייצרים, זה מחזק את ההתיישבות, זה שומר על קשר בין היישובים לערים, על התשתיות הראשיות, על הכבישים הראשיים, כן או לא, זאת השאלה המרכזית, היא בכלל לא רלוונטית לכמה אחוז, באותם אחוזים בדיוק אפשר... אבל איך עושים את זה בפועל, מר גנץ? איך עושים את זה בפועל? כלומר, איך אתה שומר על ה... כי אני ראיתי, נגיד, על פי המפות שאתם עושים, למשל, שבית חגי ומקומות מסוימים, פשוט מנותקים מהציר המרכזי של כביש 60. איך אתה בכל זאת מייצר? מה, אתה מייצר צירים על צירים? אנחנו הצגנו מפות חלופות, שמחזיקות את כל הכבישים הראשיים, מחזיקות את העורקים המרכזיים, שגם היום נוסעים בהם יהודים. אבל ברור שאנחנו רואים לשפר את המצב ולא לגרור. והאלוף יקי מדבר על מדינה פלסטינית, אתה מבין שאנחנו לא מדברים, בואי תתי שלא מדברת על מדינה פלסטינית, ולא תוקפת למדינה פלסטינית, אבל ודאי שלא בא לגרור מההתיישבות. אז כמו שתושבי קריית ארבע היום נוסעים לירושלים בכביש המרכזי בכביש 60, ותושבי יופרה ואלים מבנימין נוסעים לירושלים בכביש 60, ברור שכביש 60 חייב להיות תחת ריבונות ישראלית, וכנל גם גב ההר בשומרון, יש שם התיישבות יהודית, היא צריכה להיות תחת ריבונות ישראלית, וכל דרכי הגישה צריכים להיות תחת ריבונות ישראלית, זה מאוד פשוט. יש מפות כאלה, זה נשמע מסובך, זה מאוד מאוד פשוט. עכשיו, ישראל גנץ, מה אתם הבנתם מראש הממשלה נתניהו? הוא מקבל את הטענות שלכם, או שהוא קלו שוב פעם ביניכם, למה שמכונה בתקשורת לובי המתנחלים, לבין וושינגטון? הוא קלו שמה, או שהוא איתכם, או שהוא איתם? קודם כל, אני התרשמתי שראש הממשלה באמת ומתמים רוצה לחזק את ההתיישבות ביהודה ושומרון. ודוחף לריבונות ביהודה ושומרון. אנחנו הסברנו את עמדתנו, כן. הוא נתן את המבט הכולל שלו. אוקיי. סיכום השיחה אחרי שיח ארוך היה שאנחנו צריכים להמשיך להיפגש ולהגיע למחנה המשותף, לראות איך אפשר לעשות את הדבר הזה. טוב, ראש המועצה האזורית מטה בנימין, ישראל גנץ, תודה רבה לך על הדברים האלה, ואני מאמין שעוד נשמע כך וכך על כך. תודה ובשורות טובות. אמן ואמן. טוב, אנחנו ממשיכים. עכשיו, עם החשש מהתפשטות הקורונה, שעלולה לגרום בזמן הקרוב לסגירה מוחלטת של חטיבות הביניים והתיכונים, שמענו את זה בתחילת המשדר שלנו, היום מתפרסמות תוצאות של מדגם בדיקות סרולוגי ייחודי שנערך כאן בישראל, ולפיו כ-200 אלף ישראלים נדבקו בנגיף. בעניין הזה אנחנו רוצים לומר שלום לפרופסור ליטל קינן בוקר, מנהלת המרכז הלאומי לבקרת מחלות במשרד הבריאות. שלום לך. ערב טוב. טוב, אז בוא ננסה רגע להבין מה הכוונה במחקר הזה, ומה הכוונה במספר
איך נאמר, מטריד, מלחית של 200 אלף נדבקים? קודם כל צריך להבדיל, מדובר ב-200 אלף אנשים שנחשפו לנגיף, זה לא אומר שהם כולם היו חולים, ככל הנראה רובם לא היו חולים, כי אחרת המערכת הייתה מזהה אותם, ואנחנו יודעים שיש תחלואה אסימפטומטית, או הידבקות אסימפטומטית בנגיף, אנשים אפילו לא יודעים שהם פגשו אותו. עכשיו זה דבר ידוע, אבל כן, עד הנקודה הזאת, לא באמת ידענו מה הייתה התפוצה האמיתית של הנגיף בישראל. כן עשו מחקרים כאלה במקומות אחרים. אז צריך להבדיל בין הבדיקה שבה השתמשנו במחקר הזה, לבין הבדיקות שמשתמשים כדי לזהות חולים חדשים, שהן בדיקות שמזהות נוכחות של חומר גנטי ויראלי. הבדיקה הזאת מזהה נוגדנים, ופירוש הדבר הוא שבאיזושהי נקודת זמן, לפחות שבועיים או שלושה לפני הבדיקה, נפגש אותו אדם בווירוס ופיתח כנגדו נוגדנים. בזמן שהבדיקה נלקחה, מאוד יכול להיות שהוא כבר בכלל לא חולה, ובטח שלא מדבק, אבל אנחנו כן יודעים מה הייתה התפוצה של הנגיף באוכלוסייה. ואם אנחנו למדים מכך שיש מה שמכונה חסינות עדר, אם היו 200 אלף נדבקים ואנחנו יודעים על 20 אלף כאלה שהגיעו ומוכרים כאנשים שחלו במחלה? לא, כי חסינות עדר זה אומר שאחוז גדול מהאוכלוסייה הכללית נדבק ומחוסן, וכרגע אנחנו מדברים על בין 2-3% בלבד. זה לא מספיק לחסינות עדר. וכמה צריך להיות כדי שזה יהיה חסינות עדר? כמה אחוזים מהאוכלוסייה? זה תלוי בווירוס. אם הוא מאוד מדבק, אנחנו מדברים על חסינויות מאוד גבוהות, כמו 95% במקרה של חצבת. אם הוא פחות מדבק, זה עדיין יהיה מספר דו-ספרתי, 70%. אז לא, אנחנו לא שמה, אבל אנחנו בעצם מאוד דומים למדינות אחרות שכבר עשו את הבדיקה הזאת אצלן, והם מדווחים על כל דבר בין 1.8 עד 6% באוכלוסייה הכללית. אבל ולמיטב הבנתך, על פי מחקרים שאנחנו שומעים מהעולם וכן הלאה, אנחנו יודעים יותר לומר על הווירוס הזה, כדי להתכונן אולי לחיסון לו, או שאנחנו עדיין התקדמנו צעד וחצי מאז שהתחלנו לפני 3-4 או חצי שנה בסין? זה נותן לנו עוד חצי צעד קדימה, כי אחת השאלות הגדולות, יש כמה שאלות שלא היה להן מענה טוב. כמו למשל כמה אנשים באמת נדבקים והם לא סימפטומטיים. אז עכשיו אנחנו יודעים שהפקטור הוא משהו כמו על כל נדבק סימפטומטי מאובחן, יש 10 או 15 לא מאובחנים. זה נותן לנו גם הערכה יותר טובה של שיעורי תמותה, כי אנחנו יודעים שאוכלוסיית החולים גדולה הרבה יותר ממה שחשבנו, כך ששיעורי התמותה בעצם, אם מחשבים אותם עכשיו נכון, הם יותר נמוכים. כלומר, לא כל מי שנפטר או מת מהווירוס אכן הוגדר כמישהו שמת מסיבוכי המחלה, נכון? לא, כי פשוט את האחוזים האלה מחשבים כמספר הנפטרים חלקי כלל החולים. אז עד עכשיו חישבנו את כלל החולים הידועים. בהחלט. עכשיו אנחנו בעצם צריכים להכניס... פי 10 למעשה, לא? נכון, בדיוק. וואו, אוקיי. אני רוצה לשאול אותך שאלה כללית למיטב הבנתך, על פי גם... זה יצרה קטן יותר. כן, בוודאי, בוודאי, בוודאי. על פי המחקר שלך ומה שאנחנו רואים ביומיים, 3-4 האחרונים לגבי העלייה בהדבקה, יהיה נכון בעצם להתחיל שוב פעם פעולות מניעה כמו סגירת חלקים של מערכת החינוך, חטיבות הביניים, התיכון? זה מהלך שהוא נכון על פי ממצאי המחקר ובכלל? זאת אחת מהדרכים להתמודד עם העברה של הווירוס. גם במצב הנוכחי זאת הכוונה שלי. אבל במיוחד באוכלוסייה כמו זאת שאנחנו מדברים עליה, שעובדה היא שרובה הגדול הוא אסימפטומטי, זאת אומרת הוא אפילו לא יודע שהוא נדבק. ולכן יש לזה כן כנראה משמעות, וזה צריך להיות חלק ממערך, זה צריך להיות מלווה גם בבדיקות רבות ובהסברה וכן הלאה. עוד אני אדרש לעוד שאלה אחת ברשותך בעניין הבדיקות, כי זה בטח קשור גם לסקר שאתם ערכתם. יש איזשהו ויכוח, אפשר להגיד שהוא כבר פחות יותר מתחילת התפרצות המחלה כאן בישראל, על מספר הבדיקות, כמה יש להגדיל את מספר הבדיקות. אנחנו רואים ויכוחים בין אנשי מה שמכונה משרד הבריאות לבין הפוליטיקאים, שר הביטחון לשעבר, שאומר שצריך להגדיל את סך הבדיקות ל-30 אלף בדיקות, גם לאנשים שהם מכונים אסימפטומטיים, זאת חרף עמדת אנשי משרד הבריאות. איפה זה עומד כרגע לקראת הגל השני להבנתך?
אני חושבת שההנחיות לבדיקה השתנו והפכו להיות הרבה יותר פרמיסיביות ממה שהם היו. כי היום אפשר לבדוק כל אדם שהוא סימפטומטי בלבד, בלי שום רקע אפידמיולוגי, יכול להיבדק. ולאחרונה גם שמענו שמעגלים קרובים לחולים, שהם לגמרי לא סימפטומטיים, יכולים להיבדק גם הם. וזו גישה נכונה, אני חושבת, כי ככה אפשר באמת לבודד במהירות את אותם הנדבקים הסימפטומטיים, שפשוט מפני שהם אפילו לא יודעים שהם בעצם כרגע נגועים בנגיף, יכולים להמשיך ולהפיץ אותו. אז אני חושבת שזו גישה נכונה, אבל להגיד 30 אלף ביום, אין משמעות גדולה למספר הזה, כאשר אנחנו מסתכלים על מה שקורה באוכלוסייה, זה יהיה כמובן תלוי בפעילות של הנגיף. ואם היא לא מאוד גבוהה, אז גם 10,000 יכולים להספיק. זה פשוט מספר שנקבע, אבל הוא צריך להיות תלוי בדינמיקה של התחלואה. אוקיי, פרופסור ליטל קינן בוקר, מנהלת המרכז הלאומי לבקרת מחלות. למדנו עוד קצת, כמו שאת אומרת, עוד חצי צעד לקראת הבנת המחלה, איך נאמר, המקיפה הזאת והמטרידה הזאת, אותנו ואת העולם כולו. תודה רבה לך שהיית איתנו הערב. תודה רבה. טוב, אנחנו מתקרבים לסיום, אבל עוד לפני כן אנחנו רוצים להתעדכן בנושא המהומות בארצות הברית שנמשכות כבר שבוע בינתיים, ללא שום סימן של הנשיא טראמפ. יש איזשהו פתרון שירגיע את המצב, ואנחנו מיד אחרינו, יש כאן את התוכנית משכן לילה עם הני זובידה, ואנחנו רוצים להגיד לו ערב טוב, שלום לך הני. הני, אני ערב טוב, מה שלומך? טוב, אז אני בוחר לסיים את המשדר שלנו בעניין הזה ואיתך. איך אתה רואה את זה בעצם, המאבק הזה, המאבק בין השחורים ללבנים בארצות הברית, הוא מאבק כמה, 400 שנה פחות או יותר, שמתפרץ כל 30 שנה? יש כאן איזושהי ייחודיות במחאה הזאת, או שזה עוד מה שנקרא מחאת רודניקין כזאת? זהו, אז שלא יודעים. בשלב הזה עוד לא יודעים, כי כמו שאמרת, אנחנו פחות או יותר שבוע, אנחנו שבוע פחות יום בתוך הבלגן. אתמול ניו יורק מתחילה להגיע לתוך המצב של הביזה והבלגן של החנויות. טראמפ ממש לא שולט בעניין שזה הדבר הכי מדהים בסיפור הזה. טראמפ נמצא בהלם, הוא רץ לתוך המרטף בבית הלבן לפני כמה ימים, הוא משחרר בטוויטר כל מיני דברים, ויש עליו מלחמה מהרבה מאוד ראשת העיר של שיקגו וכו' וכו'. אני חושב שמה שמנסים עכשיו להבין, זה אם המחאה הזאת שממש יוצאת בימים אלה לקראת הבחירות בנובמבר, תשנה כיוון ותלך לתוך הקלפי. אגב, כמי שעוקב גם אחרי ארצות הברית ובכלל במחאות גם כאן וגם במקומות אחרים, ההתנהלות של המחאה הזאת שמיד בארצות הברית, כאילו זה איזשהו קליק באצבעות, פתאום הופכת למאומה גדולה ולביזה, זה משרת את המטרה, זה מראה את הכעס. ראיתי פוליטיקאי כאן בישראל, את יואל חסון אומר, המחאה שלנו ב-2011 הייתה אולי נחמדה מדי, אולי לא היינו כועסים מספיק. זה מחויב המציאות, הדברים, התמונות שאנחנו רואים? תשמע, אני לא יודע אם זה מחויב המציאות או לא, אני רק יכול להגיד דבר אחד, זה מה שקורה בשטח. כן, כרגע, למה זה קורה להבנתך? ארוחות בוערות. עמדה אחת הנציגות של המחאה ואמרה, אתם לא תטיפו לנו על אלימות, אתם שמתם אותנו כעבדים במשך מעל ל-200 שנה, אתם שעבדתם את כולנו, אתם אנסתם, אתם רצחתם, אתם יורים בילדים שלנו, אל תספרו לנו על ביזה. אתם רוצים? תביאו את כל העובדים שעמדו לצידנו במחאה. תצאו עם החולצות של טארגט, עם החולצות של וולמארט, ותעמדו לצידנו במחאה. אל תספרו לנו מה אנחנו לא יכולים לעשות. אני חושב שבאמת יש פה צומת חשובה. שאלה האם זה הולך להמשיך ללכת לכיוון האלימות ולבלגן, או מצד שני זה הולך לכיוון פוליטי מאורגן ולקלפיות. הרבה מקווים שזה ילך לקלפיות ובנובמבר נראה שינוי, אבל צריך להגיד, בנובמבר זה לא רק הבחירות לנשיאות ארצות הברית, זה בחירות הרבה יותר רחבות, וטראמפ יודע את זה, וטראמפ בפאניקה מזה. אנחנו רואים את כל הציוצים שלו ואת כל האמירות שלו, ויש שם בלגן לא נורמלי. אני מנסה באמת להבין, כמובן שזאת שאלת השאלות, איך זה הולך להשפיע. יותר מכך, לא רק על הבחירות האלה, אלא בכלל על מארג היחסים בארצות הברית, כי כמו שציינתי, זה נדמה שכל 30 שנה פחות או יותר, קפיצות כאלה, יש איזושהי מחאה גדולה, שינויים לא מאוד מאוד גדולים. השאלה אם במקרה הזה יהיה כאן שינוי להערכתך. תשמע, אני חושב שעצם העובדה שאנחנו רואים את זה בצורה כזאת לא נרגע, אבל גם פוליטיקאים, אתלטים, אנשי תרבות, אנשי רוח שמצטרפים לזה, אני חושב שזו הפעם הראשונה שאני רואה את זה בקנה מידה כזה, לא ראיתי את זה מעולם, אני לא יודע עוד לאיזה שינוי זה יביא. דוקטור הני זובידה, אתה מיד אחרינו במשכן לילה עם תוכנית מלאה וקדושת עניינים כאלה ואחרים, כמובן תתעסקו גם בדבר הזה. תודה רבה לך ששיתפת אותנו במידע שלך. תודה רבה לך. זהו,
עד כאן, מהדורת החדשות שלנו, ערב טוב כנסת, ציוצי ערב, היינו ארוכים היום, שעה, נקווה שנהניתם, אנחנו כמובן, אם אתם רוצים לעקוב אחרינו, אתם יכולים לעשות זאת בכל הפלטפורמות, בפייסבוק, בטוויטר, רוצים לומר תודה רבה לתמי שמע, לתרגום, לשפת הסימנים, אנחנו נפגשים כאן שוב, מחר ובכל יום, מעתה, בשעה 19:00, סמנו לעצמכם בשעונים בפלאפון, שיהיה לכולנו המשך ערב נעים ושקט, המשך צפייה נעימה, להתראות.